היי גייז, כמו שאתם רואים, חופש הגדול, לאריה אין גן, אין לה קייטנה בינתיים, אז היא איתי ביחד, אבל זה לא מה שהולך לעצור אותי מלצלם עוד סרטונים. אז אריה יושבת כאן לידי והולכת לעזור לי היום, נכון? כן. כן. אני היום סוף סוף הולכת לנסות את כל הדברים הקוריאנים שקניתי כשהייתי בטוקיו. מלא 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 דברים שיושבים כאן מפברואר. הייתם מאמינים? עכשיו בסרטון הזה אני לא הולכת להכניס את טוני מולי, כי יש לי סרטון שלם שאני אעשה על טוני מולי, אבל גם טוני מולי זה קוריאני. אוי, הכל כזה חמוד! זה נראה לי לשפתיים. Airy Ink Velvet. Oh my God, דברים ממש ממש חמודים. אוקיי, נראה לי אנחנו הולכים להתחיל, אריה, עם משהו מצחיק. מוכנה? כן. אנחנו הולכים להתחיל עם מסכות בד של BTS. את רוצה לדעת מי זה BTS? כן. להקה קוריאנית ממש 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 חמודה, שבאמת שבזכותכם התחלתי להקשיב לקצת מהשירים שלהם בספוטיפיי, והם באמת נורא נורא חמודים. אמרתי אז בסרטון שזה נורא מוזר לי שכאילו חברה של טיפוח פנים הוציאה עם להקת בנים טיפוח. מסתבר שזה thing in Korea. בתוך הקופסה יש את המסכות בד, אבל יש גם, וואו, איזה כיף לנו, קיבלנו גלויות של הלהקה. אני בטוחה שיש לי צופות שמתות על BTS ושהיו שמחות לקבל את זה במתנה. תרשמו לי למטה אם אתם אוהבות את BTS. תשאירו מייל, אולי תקבלו מתנה מ-BTS. יש לנו פה שני סוגים, יש לנו White Hydrating Black Mask. איך זה White Hydrating וזה Black Mask? מה הקשר? והקוריאנים ממש גורים בלתרגם דברים, אני שמה לב. ויש לנו Tea Tree Care Solution Essential Mask for Dull Skin, ואחד הוא ל-Oily Skin. אנחנו נלך על זה של Dull Skin. Whitening and Moisture Power Mask Sheet includes ingredients excellent in whitening, niacinamide, something fruit extract, great moisturizing effect. אנחנו נשים עכשיו מסכה, את מוכנה? לא כתוב כמה זמן אבל צריך לשבת עם המסכה, אבל בדרך כלל זה רבע שעה. הנה כתוב, 10 to 20 minutes. אוקיי, תראי. וואו. יו, זה ממש, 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 ממש ספוג, ותראו, זה ממש נוטף עליי. אוקיי, את מוכנה? אוי, יש איזה ריח, לא משהו. אה, זה קר. יו, הוא ממש ממש רטוב, שזה מרגיש לי נוזל לי בתוך העיניים. אומייגאד, יותר מדי רטוב. את גם רוצה כמו שלי? כן. אבל זה מפחיד. אז אני הולכת עכשיו לחכות רבע שעה עם זה על הפנים. אריה, תעזרי לי להביא לפה מייקאפ ודברים שאנחנו צריכים כדי להשלים את האיפור. And we will be right back. בינתיים עברו משהו כמו 10 דקות. המסכה, בהחלט אני מרגישה שזה נספג. אני רוצה להגיד שהבד של המסכה סופר איכותית. החומר עצמו אבל טיפונת דביק. זאת אומרת, כשנגעתי עם האצבעות מקודם, אז אחרי שמרחתי את זה ככה על הידיים, כמו שאני עושה עכשיו, הרגשתי צורך לשטוף ידיים. נחכה עוד 5 דקות ואז נוריד את זה. בינתיים הבאתי לכאן מייקאפ. אני הולכת לנסות מראה באמת קוריאני, והקוריאניות הן בקטע של כזה ביבי קרימים וכאלה. הבאתי את של אנקום, הסקין פילס גוד, הידרייטינג סקין, Tint Healthy Glow, SPF 23 PA++++. הקטע שאיפור קוריאני, כאילו, אני יודעת זה מצחיק, כאילו להקשיב לי מדברת ככה, אבל תצטרכו לזרום איתי כרגע. איפור קוריאני זה ממש, לא יודעת אם לקרוא לזה טרנד אפילו, אבל פשוט בעשור האחרון כל העולם המערבי מסתכל על מה קורה בקוריאה, ובשביל לדעת מה להשיק ומה יהיו הטרנדים בשנים הקרובות. בעשור האחרון קוריאה ממש מכתיבה לכל העולם לאיזה כיוון האיפור הולך. לא בסגנון של האיפור, אבל יותר במוצרים. והקטע של האיפור הקוריאני, יותר נכון, טיפוח קוריאני, זה הרבה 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 שמירה על האור, הרבה העברה, איזון של שמנוניות. ודברים כאלה. אז איפור קוריאני וטיפוח קוריאני זה משהו שכולם מדברים עליו כבר הרבה שנים, ויצא לי לנסות כל מיני מוצרים קוריאנים כזה בספורה, ואפילו בסופר פארם מוכרים כל מיני דברים קוריאנים היום, כמו שאמרתי, טוני מולי, זה מותג קוריאני שיש בארץ, אבל היה נורא נורא מגניב שכשהייתי בטוקיו יש מקום שקוראים לו קוריאטאון, כאילו ממש אזור קוריאני, והיה שם את הכל הכל הכל. כאילו הכל כזה נורא נורא חמוד באריזות.
אז זה ממש חמוד, זה כאילו טינט. אז אנחנו מוכנים עכשיו להוריד את המסכה. מי מוכן? אני! יאללה, 3, 4 ו... איזה תחושה כיפית. מלא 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 סרום. את רואה? וואי, המסכה עדיין ספוגה. כאילו אם אני אלחץ על זה, יצא מלא מלא חומר. וזה באמת על הפנים שלי לפחות רבע שעה. כל השאריות אני ככה מכניסה טוב טוב לפנים. יואו, אם היה לי פה את הרולר, עכשיו לגמרי הייתי עושה את הרולר. תקשיבו, יש לי גלואו. וואו, יש סרום אין ספרי מסק. אני רואה שבמרכיבים יש מים, גליצרין ועוד כל מיני דברים, ואז ישר אחרי זה סודיום היילורונייט, שזה חומצה הילורונית. אומייגאד, הכמויות של החוט פה זה מטורף. יש בזה באמת טימין, ויש בזה רוזמרין, ויש בזה לבנדר. תמצ'ה, אייבי ליף אקסטרקט. בואו נראה, סרום בספרי. זה מרגיש כיף. וואו, איזה התזה מטורפת. תראו אבל כמה חומר, אבל כאילו נעים. עכשיו אפשר להשתמש בזה כדי לייבש את זה. תקשיבו, נכון האור שלי נראה רטוב? הוא לא, זה התייבש. יואו, זה נותן גלו מטורף. עכשיו אנחנו ננסה קצת מהדבר הזה, שזה הגיע באריזה כזו. Triple full cover, יש לנו פה בעצם קונסילר שיש בו גם ירוק לניטרול הדמומיות, גם כתום לניטרול פיגמנטציה וגם בהיר יותר שזה פשוט גוון קונסילר. עכשיו זה הגיע עם ספוגית קטנה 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 שכבר הרטבתי, איזה חמוד. כן. יש לי קצת הדמומיות, כן? אז נשתמש בירוק. האמת שזה עובד טוב. הירוק באמת מצליח לנטרל את זה בצורה טובה. בוא נסתכל מקרוב ונראה איך זה נראה לפנים. וואו, מדהים, לא רואים את זה אפילו. זה כאילו ממש נמס לתוך האור. ניקח קצת מהכתום ונשים אותו כאן על הפיגמנטציה. תראי. וואו, תראי איך זה העלים את זה. זה מעולה. אני לוקחת טיפה עכשיו מהבהיר. יואו, זה נראה מעולה. תקשיבו, הקוריאנים יודעים מה הם עושים. זה נראה מדהים, תקשיבו. כאילו אין עליי כלום, וזה פשוט העלים את הכל. אני בכל זאת אשים ממש מעט מזה על הפנים, אבל באמת ממש מעט, רק שזה גם ייתן לי כזה אחידות, למרות שאני, זה נראה לי מעולה ככה. גם כי יש בזה כאילו את ה-SPF, ולא שמתי שום דבר עם הגנה, אז זה מרגיש לי לא טוב. בואו נטפח את זה מעל, וזה מוצר שאני גם מאוד מאוד אוהבת, וזה ברור שזה מוצר שמאוד מאוד מושפע מאיפור קוריאני. כאילו כל ה-Tinted וביבי וקרם הגנה שיש בתוך זה, זה מאוד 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 לחוטי. כרגע אנחנו נפדר, אבל בינתיים אנחנו נשים, מה זה? ליפסטיק! לא, זה לא ליפסטיק, זה קונסילר! זה נראה כמו ליפסטיק, נכון. יש בזה SPF 28 ו-PA++. זה נחמד שלמשהו סביב העיניים יש הגנה מהשמש. הקוריאנים פנאטים עם הגנה מהשמש, כי הם פנאטים לגבי העברה של האור. הם לא רוצים לראות שזופות, הם שונות פיגמנטציה. הוא מאוד מהיר. אני מרוצה, אני ממש מרוצה עם מה שקורה כאן. כיסוי יפה, טבעי. אוקיי, זה מאוד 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 גלווי ודיווי כרגע, אבל זה נראה מעולה לפי דעתי. לפני שאני אפדר את הפנים, אנחנו נשתמש בקושן בלאשר. אז זה מגיע באריזה כזו, יש כאן בעצם קושן, אני לא יודעת אם אני אמורה ללחוץ. כן, אני אמורה ללחוץ, והנה זה מתחיל להגיע. אוקיי, בואו נשים קצת. אוי, זה נורא כתום, מה זה נותן צבע? רואים את זה בכלל? זה נראה כמו סומק עליי? לא רואים את זה! מה זה הגוון המוזר הזה? אוי, גם יש איזה ריח רע. לא רואים אותו, זה לא גוון סומק. איזה מוזר. תראי, יש לנו גם את זה. Airy Ink Velvet. זה כאילו, זה לשפתיים או ללחיים. Airy Ink Velvet Lip Tint. אוקיי, לא, זה לשפתיים. גם לשפתיים. אז אין לי סומק כאילו? בא לי לנסות את זה על הלחיים. Here goes nothing. אוקיי, זה עובד יותר טוב מבחינת הגוון. כן, קצת רואים את זה.
הכל נראה מהמם, הסמקים משהו פה לא ברור לי, אנחנו חייבים לפדר את העניין. זה פודרה שלי פשוט. עכשיו שטיפונת פידרתי את הפנים, זה נראה מעולה. זה כאילו כבר לא כזה נורא נורא מבריק ונורא לחוטי, זה נראה פשוט טבעי ומהמם. אני אעשה לעצמי גבות אוף קמרה ואני אחזור עוד שנייה עם הגבות. חזרנו עם הגבות ויש משהו שאני זוכרת שכשראיתי את זה במדף פשוט הסתקרנתי בטירוף בחנות ואמרתי אני חייבת לנסות את זה. קודם כל, I'm sick of being lost, come find me, זה מה שכתוב על האריזה. תראו איזה מוזר, וכל אחד היה לזה משפט אחר. One second, sparkling eyes, one touch eyeshadow. מוכנים? היו את זה במלא גוונים. זה מגיע עם אפליקטור כזה כמו ספוג, ופשוט אמורים לקחת ויש אחד ולשים את זה ככה על העיניים, וזה אמור לעשות הכל. עכשיו, זה קצת מוזר, זה מרגיש לי קצת גימיקי, אבל הייתי חייבת לנסות את זה. אנחנו ניקח ככה, פשוט אמורים לגעת בשלושת הצבעים, למרות שבפועל מה שקורה זה נראה כאילו רק הגוון האמצעי פה. ו... one stripe. רגע, בואו ננסה את זה עוד פעם. ככה. אוקיי, עכשיו יש לי שלושה גוונים על זה, ממש, אני רואה. בואו נעשה את הצד השני. יואו, איזה מוזר. אבל נראה לי זה אמור להיות הפוך, לא? זה לא אמור להיות שהלבן הוא על האפף ולא הפוך? יואו, אני מזה מבולבלת. נראה לי אני משתמשת באפליקטור כדי פשוט לטשטש את כל זה עכשיו על האפף. יואו, זה נורא מוזר. בואו ננסה לטשטש את זה. יואו, זה פיגמנטי, זה נתפס, הלבן הזה, אומייגאד, מה זה קשור? איך משתמשים בזה? הצליות טובות אבל. הן ממש טובות, כאילו, הן פיגמנטיות, זה נתפס. האפליקטור גם סופר איכותי. הצליות טובות, אולי אם אני פשוט אקח מברשת. קח קצת מהבעיר. נורא קשה לקבל רק מהבעיר, אבל נשים את הבעיר כאן. אני אקח עכשיו מהקיים ונטשטש את זה. זה הפס הלבן פה מוזר, ואני מתחרטת שעשיתי את זה עם האפליקטור. וגם יש לזה פולאוט קצת. אוקיי, מה זה המוצר המוזר הזה? גימיק, זה גימיק, זה גימיק. אין מה לעשות. בוא נשים מסקרה. מזל שאני לא באמת עושה משהו חשוב היום, חוץ מלהיות עם אריה. כאילו שזה חשוב, כן? אבל היא תסלח לי אם האיפור לא יראה טוב. טוב, עכשיו שהיא כבר לא בחדר, אני יכולה להגיד לכם שזה ממש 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 קשה שהיא בבית כל הזמן. וכמו שאתם רואים, זה ממש קשה לצלם את הסרטונים, אבל, you know, זה מה שיפה בערוץ יוטיוב, שהוא יכול להיות אותנטי, ואתם יכולים להיות שותפים לחיים האמיתיים שלי, ולראות ש- the show must go on. ואם אתם שואלים, איך את מצליחה לעשות הכל עם הילדים, ועם העבודה, ועם התוכנית, ועם הערוץ, ועם המותג, אז... הנה התשובה, בלייב, פשוט עושים את הכל ביחד. אוקיי, מה קורה כאן אבל עם הצליות? הצליות זה כישלון, טוטלי. עכשיו זה היה נראה כאילו המוצר הזה נחטף מהמדפים שהייתי שם ממש. אני לא מצליחה להבין את זה. אני טיפה אשים ברונזר, כי כאילו, עם כל הכבוד לקוריאנים שלא אוהבים ברונזר, אני כן, אז אני שם קצת ברונזר. זה ברונזר של גרלן, כמובן לא קשור לקוריאה. מאוד צרפתי, מאוד אירופאי. הבנות שאוהבות לראות שזופות. אומייגאד, הצלליות, זה מרגיש לי, כאילו לא נעים לי להגיד את זה, אבל אני אגיד את זה. זה כמו נשים שכאילו לא ממש יודעות להתאפר, ופשוט שמות גוון אחד על כל האפף עד הגבה, ושהכל נורא נורא מבריק. No judging though, no judging, אבל אני נראית ככה עכשיו. It can happen to the best of us. אנחנו נסיים עכשיו עם השפתיים. טוב, אז לשפתיים יש לי באמת את הטינטים האלה שהם הכי קוריאנים שיש. יש גם פלטה לצלליות שקניתי. זה ממותג G9 Skin, First Lip Palette. זה מאותו מותג כמו הספרי. בואו נראה את הפלטה. אריזה מאוד פלסטיקית, כאילו מנסה לשדר פה משהו יוקרתי, אבל זה לא עובר. בפנים יש מראה, יש את הגוונים. כשאני מסתכלת קרוב, וואו, אני מקווה שאתם רואים את זה. אתם יכולים לראות שבמרכז, אתם רואים פה, יש כזה עיגול. זה כמו לחוט, קצת נראה כמו... איך הוא מימורד? גם בוורוד יש אותו טיפונת. אוי, וגם בגוון הזה, הכתום הזה, במרכז, אתם רואים שיש שם מין עיגולים מוזרים? העיקר מדברים על ג'קלן היל, בכולם יש את העיגולים האלה. זה ממש נראה כמו עובש. להשתמש בזה? אני לא יודעת.
עכשיו בוא ננסה ליפטינט לפני. וואו, אוקיי, יש לי כמה. בוא ננסה את זה אז, Dear Darling Tint, כי זה נורא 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 חמוד. איזה מין פיצ'י כזה, אני רואה. הם ממש אוהבים את הטינטים האלה בשפתיים. לא הבנתי למה, למה כאילו בקוריאה זה כל כך נפות. זה מאוד נוזלי, זה מזכיר כזה את הבנטינט בתחושה של משהו שמאוד מאוד מאוד נוזלי, אבל כן מתייבש ומתקבע. יש איזה ריח הפרסקי חמוד. זה חמוד, זה נראה פרש כזה. סך הכל זה מתאים עם הגוונים כזה בעיניים. זה מאוד מדהים! זה מאוד מדהים? כן. את אוהבת את השפתיים? זה נהיה קצת דביק. בוא נשים קצת מזה מעל ונראה איך זה עובד. הטינט השני, Airy Ink Velvet. יו, אוקיי, זה הרבה יותר עם צבע. וזה ולוודי באמת. זה יותר יפה, נכון? יש לה גם ליפסטיק. יש לה גם ליפסטיק? כן. I've created a monster. לזה יש ממש מרקם ולוות כתיפתי, יותר פיגמנט. אני אוהבת את זה יותר. גוון עם חיות, אוי זה ממש יפה. אבל נכון זה כאילו נראה שזה הולך להיות מין ורוד כהה כזה, ואז פתאום זה כזה פיץ' נורא חזק. מה הקשר? טוב, אז רגע, רגע, יש את המוצר האחרון. שני מוצרים האחרונים. זה Oil Plus, זה ספרי, Makeup Keep Spray. ספרי לקיבוע הפנים, אז אנחנו ננסה את זה בסוף. ויש גם את זה, שזה היה נורא חמוד, שכתוב פה Afternoon ו-Night, ולא כל כך כאילו הבנתי מה, אבל אני חושבת שזה משהו שסופג שמנוניות מהפנים, זה כאילו לטאצ'אפים. תראי. זה לא נראה לי אמור להיות ככה, זה כאילו נראה לי יתייבש בפנים ויתנתק, כי זה כאילו נופל פנימה, זה אמור להיות ככה. או שככה? איך זה אמור להיות? זה עושה משהו? זה נראה לי יתייבש, אומייגד, זה לא עושה כלום. איזה באסה? זה כאילו היה אמור להיות כזה די-סליק סטיק כזה, והוא ממש יתייבש ולא עושה כלום. טוב, אז ננסה את ה-Oil Plus Makeup Keep Spray. או, יש איזה ריח של טלק, של תינוקות. אוף, לא טוב. אבל איך הם אוהבים את הספריים שלהם? כאילו זה אמור לעזור לקבע. אנחנו נצטרך לנסות את זה ולראות מה הקטע. טוב, אז בואו נסכם את הסרטון. כמו בכל דבר, היו כאן מוצרים מאוד מוצלחים, והיו כאן מוצרים גם קצת פחות מוצלחים. מה שכן, זה ממש שינוי, כאילו שוני תרבותי מטורף. ממש מרגישים את ההבדלים התרבותיים במוצרי איפור, כאילו זה שמיים בארץ, גם אם זה באריזות, אם זה במרקמים. אני חייבת להגיד אבל שאני חושבת שמה שהכי אהבתי מכל הסרטון זה הסרום אין ספרי מאסק, היה מעולה. שני הקונסילרים היו מדהימים, וזה לשפתיים היה מעולה, וזה כאילו זה של הצלליות, כאילו זה לא היה, זה לא שזה רע, זה פשוט נורא גימיק כזה, אז you know, can't really make it work. הסומק קרם שלא רואים, זה מוזר, והפלטת ליפסטיקים עם היובש. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון היום, אם אהבתם, לא לשכוח לתת לייק, ותאכלו לי המון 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 בהצלחה, שאני אשרוד את החופש הגדול הזה, עם כל הילדים. ביי! שלכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys. Bye. Bye-bye. Bye-bye.